מה המצב, אנשים? היום אני עושה את הבלוג דרך האייפון האפס שלי, במקום הכי להעביר בו את החופש. בים! תכירו את החברות המאמרות שלי והמושלמות בטירוף. זאת עדן, וזאת מיכל. היוש! אז אחרי שעברנו את כל סיפור דביר, האידיוט, כן. אני חייבת לכם סוף. מסתבר שאת ה-SMS שלחו החברים הדפוקים שלו דרך האייפון. אבל אמא שלנו לא מתעסקים. הם עכשיו ילמדו לקח. מיכל התקשרה לדביר ואמרה לו שהם לא מכירים, אבל היא מאוהבת בכיתה ז' והם חייבים להיפגש. כמה חבל שבדיוק עברתי לאילת, למלון שאבא שלי מנהל בו. אבל הוא מוזמן לבוא עם כל החברים שלו בחינם ולפגוש אותי. את מתכוונת כמה חבל שהם ייסעו עד אילת, והדבר הכי קרוב שהם יוכלו לפגוש בחינם זה את הספסל בתחנה המרכזית. אומייי גאד. אל תסתכלו. אל תסתכלו, סתומות. אני מתה. בן כמה הוא נראה לכן? לפחות בי"א. טוב, למים. יאללה בנות, יש לנו משימה לעשות. כן, בטח, כאילו ישים עלינו בכלל. ברור שכן. את באה? לא, תלכו אתן. אני אשמור לכם על הדברים. נו באמת, מאיה. את לא רצינית. נו די, את יודעת שאני לא יכולה להיכנס. אני במחזור. יאללה, את רוצה שאני בוא איתך לשירותים? מה? תעיפי את זה, כולם מסתכלים. את לא רצינית. את מכניסה את זה ונכנסת למים כמו גדולה. לא רוצה. את עושה צחוק. מפחדת מהדבר הפצפון הזה. מי רואה? את מחביאה את זה בתוך היד. הולכת לשירותים. ספק כמו ענק, במקום התחבושות המסורבלות האלה. לא נמאס לך לחיתולים? לא רוצה. איזה עקשנית. גם כן, חברות.